אני אכן מאוהבת בעולם הזקנה, אין כמו איזו שיחה טובה עם איש מבוגר כדי לקבל קצת תובנות על החיים. אבל היום אנחנו נדבר על למה באמת אנחנו מפחדים להזדקן ואיך נהייתה תעשיית אנטי-אייג'ינג כל כך פורחת. אז אם הייתי שואלת מי רוצה לחיות עד 100, אז אני מאמינה שרוב הידיים כאן היו עולות. אבל אם אני הייתי שואלת מי רוצה להזדקן, אז כנראה שהרבה פחות ידיים היו מתרוממות. והאמת היא שזאת אחת התופעות המעניינות ביותר, כי כולם רוצים לחיות הרבה שנים, אבל כמעט אף אחד לא רוצה להזדקן. והשאלה היא למה? אז אני חושבת שהתשובה היא שאנחנו לא באמת מפחדים מהגיל, אנחנו מפחדים ממה שלימדו אותנו שהגיל מסמן. כי כשאנחנו מאמינים שאנשים זקנים הם חולים יותר, הם סובלים מירידה בזיכרון, הם לא תורמים לחברה, הם דיכאוניים, הם מתלוננים, הם חסרי תועלת, אז אנחנו מרגישים פחד ואנחנו מרגישים דחייה. וזה ברור שאנחנו לא רוצים להיות כאלו. זה בסופו של דבר, אנחנו נחפש את כל הדרכים שאנחנו יכולים כדי להתרחק מהקבוצה החברתית הזאת שנקראת זקנים. והאמת שגם אנשים זקנים שהם זקנים בגיל, תיארו את בני הגיל שלהם כמוגבלים ביכולות שלהם, שאנשים שסובלים מבעיות זיכרון, חלשים, איטיים, וכל אחד כדי לשמור על הערך העצמי שלו, ברור שמעדיף, או שיחשבו לפחות, שהוא לא שייך לקבוצה הזאת, שהוא שייך לקבוצה חברתית אחרת, וזה בדרך כלל לקבוצה של הצעירים. וזאת גם הסיבה שתעשיית האנטי-אייג'ינג כל כך פורחת. אבל נחזור רגע לשאלה למה אנחנו מפחדים להזדקן. אז יש לנו הרבה תיאוריות בנושא הזה, אני רוצה להציג רק שתיים. התיאוריה הראשונה היא תיאוריית ניהול האימה, שאומרת שלכל אחד יש חרדה של מוות. בגלל שאנחנו באופן טבעי מחפשים תמיד להיות בעלי משמעות בעולם, אז להיות זקן או זקנה מזכיר לנו את העובדה שלכל אדם בעולם כמובן יש איזשהו תוקף מסוים, יש לנו זמן מוגבל, ולהיות זקן או זקנה מזכיר לנו את האפשרות שהיכולות שלנו יכולות להידרדר, שנאבד שליטה על הגוף, שנאבד שליטה על התפקודים, על החשיבה, שהרשת החברתית שלנו תצטמצם, כל הסיבות שהערך העצמי שלנו ילך וירד, וזאת הסיבה שאנחנו רוצים להתרחק גם מהזקנה. והתיאוריה השנייה היא תיאוריית המודרניזציה, שמספרת לנו שבעבר התפקיד של הזקנים היה בו המון משמעות, כי הם היו מרכז הידע. ככל שעברנו תהליכים של מודרניזציה, אז הם איבדו את מרכז החיים שלנו, את הידע, ובעצם מצאו את עצמם קצת מחוסרי טכנולוגיה, מחוסרי יכולת להשתלב, ובטח פחות תורמים, וכמובן שוב, קצת נדחקו לשולי החברה, ומי רוצה שידחקו אותו לשולי החברה, אף פעם אנחנו לא רוצים להיות זקנים. מעל כל אלה יש לנו כמובן את אגדות העם, את הפרסומות, את הסרטים. אם רק ניקח לדוגמה אגדות עם, אז המכשפה הזקנה היא תמיד כמו המכשפה של שלגיה, של רפולצל, היא תמיד תהיה מקומטת ומפחידה ומשתלטת ונצלנית. כל הדימויים השליליים התלבשו על האנשים המבוגרים. הדימויים האלה של הילדות מתקבעים לנו בתוך התודעה, והאמת היא שהם לא נעלמים כשאנחנו מזדקנים. ואז מגיעה הנקודה שאנחנו באמת מתחילים להאמין בעצמנו לסטריאוטיפים על הזקנה. וזה יוצר סוג של מעגל, ממש סוג של נבואה שמגשימה את עצמה, ולמחקרים מראים לנו, לדוגמה, שעשו מחקר ולקחו קבוצה של אנשים מבוגרים, ונתנו להם לדרג את תחושת הבריאות והבדידות שלהם לפני ואחרי, שהם הסתכלו על תמונות עם דימויים שליליים על הזקנה, והמחקר הזה מצא שאחרי החשיפה לתמונות, המשתתפים דיווחו על תחושת בדידות ועל תחושת בריאות ירודה יותר. והיה עוד מחקר מאוד מעניין שהוא הזמין קבוצה של מבוגרים למבחן של זיכרון, וברגע שהם היו צריכים לרשום על הטופס את הגיל שלהם, אז התוצאות היו פחות טובות. והבעיה הזאת שלאט לאט אנחנו הולכים ומאמינים לזה שיש לנו כבר פחות יכולות, אז אנחנו מפסיקים לנסות, ואנחנו מפסיקים ללמוד, ואז אנחנו דועכים, וזאת בדיוק הנבואה שמגשימה את עצמה. והחלק המדהים הוא שהמדע מראה שהאמונות האלה לא נשארות רק בראש. הן משפיעות לנו גם על הגוף, והמחקרים ממש מראים שאנשים עם תפיסות חיוביות כלפי הזקנה, הם גם אלה ששומרים על הבריאות הטובה יותר, הם גם יכולים להתאושש ממחלות בצורה מהירה יותר, והם נשארים פעילים יותר לאורך השנים. בקיצור, הם חיים הרבה יותר טוב מאלה שתופסים את הזקנה בצורה שלילית. כלומר, איך שאנחנו חושבים על הזקנה, משפיע בסופו של דבר על איך שאנחנו נחווה אותה. לא הכל נקבע על ידי הגנטיקה, יש המון מקום לתודעה, יש המון מקום לתפיסה, והמון מקום לבחירה איך אנחנו תופסים את הזקנה ככל שאנחנו מזדקנים. אז אולי אנחנו לא יכולים לעצור את השעון, אבל אנחנו כן יכולים לבחור איזה סיפור אנחנו נספר לעצמנו. ואם נשנה את החשיבה כלפי הזקנה, אז אולי לא נחיה יותר, אבל בטוח נוסיף חיים לשנים שלנו.
תודה. וואו, איזה הרצאה מהממת. באמת, אני חושב שכל הנושא הזה מרתק. אה, אנחנו באמת נחזור אלייך בשלב השאלות. אני גם, יש לי הרצאה שקשורה לנושא הזה, אז ממש יש לנו חיבורים מסוימים. אז באמת תודה רבה לשלושת המרצים. באמת תודה רבה, הרצאות מרתקות, מעניינות, והנושאים כמובן מרתקים. ואנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות לפי הסדר. אנחנו מתחילים באפרת. אפרת, בעצם את מעורבת, אפילו אחת מהמנהלות שם בעמותת קדם. את יכולה לספר לנו קצת על העמותה הזאת, מה היא עושה? אז עמותת קדם מטפלת בנפגעי המלחמה מסוגיהם השונים, חיילים.